ויהי בימי טראמפ אדום הראש, הוא אדום הראש, שמלך אחרי ביידן ובוש 51 מדינות בימים ההם כשבט המלך טראמפ על כיסא אחוזתו אשר בוושינגטון הבירה בשנת 3 לאחר מפלתו בבחירות עשה קמפיין לכל שריו ובוחריו חיל הרפובליקנים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלאת הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בוושינגטון הבירה למגדול ועד קטן בלגן 7 ימים בחצר מרלגו אחוזת המלך צ'יפס המבורגר ומשאית זבל אחוז בחבלי וודס וחוב ארגמן על גלילי ביטקון ועמודי 6 גם קמאלה עשתה קמפיין נשים בית המלכות אשר למלך ביידן ביום השביעי כטוב לב טראמפ ביין אמר לויט קופ קושניר מאסק וולץ רוביו וולט קוריאלה 7 היועצים המשרתים את פני אדום הראש שרצו להביא את קמילה לפני הטלוויזיה לעימות מלכותי להראות העמים והצופים את טיפשותה כי טיפשה היא ותמאן קמילה להתווכח בתנאים כאשר רצה המלך אשר ביד היועצים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתונים ככן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו מסק שתר אדמת גוליאני מרס מרסנה ממוכן 7 השרים רואי פני המלך השבים ראשונה במלכות להביא את האספסוף אל הקפיטול להכות להבזות את יושביהם אחר הדברים האלה אמר המלך למשרתיו תבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך בקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו כל נערה בתולה טובת מראה אל אי הנשים על יד אפשטיין סרסור המלך והפדופילים בערב יבעה ובבוקר יישבע אל בית אנשים שני על יד ברק שברח שומר הפילגשים איש יהודי היה בירושלים הבירה ושמו ביבי אבו יאיר אבו אבנר איש ימני אשר מלך בירושלים עם הקואליציה הימנית אשר נבחרה עם סמוטריץ' ובן גביר מלכי יהודה והחרדים המשתמטים והיא בקשר עם יעל היא איבונקה בת טראמפ כי יש לה אב ואם חשובים מאוד והנערה יפת תואר וטובת מראה ומה היא טובת מראה ועם המלכת אביה ואימה לקחה ביבי לא לבד ברית והיא עם השבעת המלך הוא יקבץ יועצות ויועצים רבים אל שבטון אל וושינגטון הבירה ותילקח יעל וקושניר אל בית המלך וישם כתר היועצת בראשה והמלכה תחת קמילה אין יעל מגדת שהתגיירה ואת עמה החדש כאשר ציווה עליה ביבי ואת מאמר ביבי יעל עושה כאשר סיכמה באומנה איתו בימים ההם קצב 2 מתנגדי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אדום הראש ויוודע הדבר למוסד ולביבי ויגד לעיל ותאמר יעל למלך בשם ביבי ויבוקש הדבר וימצא ותעלו שניהם על עץ ויקטר בספר דברי הימים לפני המלך לפני כל הדברים האלה חתם הנשיא אובמה עם חמינאי בין האייתולה הסכם הגרעין וישם את כיסאו באום עם השרים אשר איתו וכל נציגי העמים בואו נעשה את זה קצת יותר גדול וכל נציגי העמים אשר בשער האום קוראים ומשתחווים לחמינאי כי כן ציווה לו הנשיא וביבי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך לביבי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כאומרם אליו באומרם אליו יום ויום ולא שומע עליהם ויגידו לחמינאי לראותו יעמדו דבריהם ביבי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירא חמינאי כי אין ביבי קורא ומשתחווה לו וימלך חמינאי חמה
ויבז בעיניו לשלוח יד ביבי לבדו, כי יגידו לו את עם ביבי, ויבקש חמינאי להשמיד את כל היהודים. אם ביבי בחודש הראשון הוא חודש ניסן, נפלפו, הוא הגורל לפני חמינאי, מיום ליום ומחודש לחודש, עד שיהיו חודש תשרי. ויאמר סנוואר הרשע העזתי, לאייתולה. כעת הזמן שעם ישראל מפוזר ומפורד בין כל המפלגות במדינה, ודעותיהם שונות, ואת דתי הבג"ץ אינם עושים, וזה הזמן להשמידם עם על אייתולתו, ויכתב לאבדם, ו10 מיליארדי דולרים קטרים, אשכול על ידי עושה המלאכה, להביא אלגין, זה האייתולה, ועשה חמינאי את טבעתו מעל ידו, ויתנה לסנוואר ולנסראללה החיזבאללתי, צוררי היהודים, ויאמר חמינאי לסנוואר, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך, ויקראו כל הטרוריסטים החודש התשיעי ב22 יום בו, ויכתב בסימים ובפיפרים ככל אשר ציווה חמינאי לחמאס, לחיזבאללה, לחות'ים ולפרוקסים אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, במדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם האייתולה נכתב ונחתם בטבעת, להשמיד, להרוג, לאנוס ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, לכו טילים רחפנים ונוח בות רוכבי הטויוטות הלבנות אל כל יישובי העוטף, וייכנסו להשמיד, להרוג, לאנוס ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד ב22 לחודש התשיעי, הוא חודש תשרי, ושללם לבוז. הרוצחים יצאו דחופים בדבר סנוואר, והדעת ניתנה, ומנהיגי היהודים ומפקדיהם המשיכו לישון, וכל המדינה נבוכה, ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר הטבח מגיע, אבל גדול ליהודים. זה באמת עושה לי בכי, וצום ובכי ומספד, זה עוד לא, הטראומה עוד לא נגמרה. שק ואפר יוצא לרבים, ויצא חמינאי ביום ההוא שמח וטוב לב ובחירות, חמינאי ידבי בשער עזה, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא חמינאי על ביבי חמאה, ויתפק חמינאי ויבוא על ביתו וישלח ויביא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם חמינאי את כבוד עושרו ורוב חייליו ונשקיו, וכל זה איננו שווה לי, יש כאן בכל עת אשר אני רואה ביבי יהודי יושב בשערי עזה, ולא קם ולא זע ממנו. ותאמר לו, זה היה עוד קודם, זרש אשתו וכל אוהביו יעשו תלחץ גבוה 50 אמה, ובבוקר שלח אותו לבית ביבי בקיסריה ותהיה שמח. והייתה בדבר לפני חמינאי, ויעשתי לו, ביבי לא ידע בלילה את כל אשר נעשה הוא חשש שמע, ויקרא בידי את בגדיו, וילבש נשק ואפוד, ויצב להשמיד את כל המחבלים אשר בכל סביבות המדינה ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ונהפוכו אוי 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 אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, נקהלו היהודים בחייליהם ומילואימניקיהם, וילחמו בכל המדינות, סוריה, לבנון, תימן ובפרוקסים של האייתולות, לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, ויכו היהודים בכל אויביהם במכת חרב, ברזל והרג ואבדן, חרבות ברזל והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, וברצועת עזה הרגו היהודים ואבד 60,000 איש, ובדוחה בבירות את כל החיזבאלונים נושאי הנשק והביפרים, ואת נסראללה בבונקר חיים קברו. בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך, וימצא כתוב אשר הגיד ביבי על שם מתנגדי המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אדום הראש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר או גדול לביבי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בטלפון? וביבי התקשר לבית המלך החיצונה לאמור למלך לחסל את נסראללה עם הפצצה אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה ביבי בטלפון. ויאמר לו המלך, דבר. ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ בקרוב? ויאמר ביבי, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר ביבי אל המלך, איש אשר המלך חפץ בקרוב, יביאו עני ואדומה
אשר לבש בו המלך ומטוס, כנף ציון, אשר טס עליו המלך, ונתון הלבוש והמטוס, על ידי איש משרי המלך הרפובליקנים, והלבישו את האיש, אשר המלך חפץ ביקרו, והטיסו על המטוס ברחוב העיר הבירה, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. טראמפ, אומר המלך לויטקוף מהר, קח את הלבוש ואת המטוס כאשר דובר, ועשה כן לביבי היהודי היושב ברחוב עזה, אל תפל דבר מכל אשר דיברתי, ויקחו את הלבוש ואת המטוס וילבישו את ביבי וירכבוהו ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לביבי אשר המלך אדום הראש טראמפ חפץ ביקרו, וישוב ביבי אל רחוב עזה שמח וזחוח לב, וחמינאי נדחף אל הבונקר והמנהרה, אבל וחפוי ראש, ויאמר רוביו אחד מן היועצים לפני המלך, גם הנה הטיל אשר הכין חמינאי לביבי, אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית חמינאי גבוה 50 אמה וקבור עמוק באדמה. ואומר המלך, חביבי הפציצו אותו, חביבי הפציצו אותו והפציצו את הטילים אשר הכין חמינאי, וחמת המלך שכחה. ויצא קושניר אל ביבי אל רחוב העיר אשר לפני שער הכנסת, ויגיד לו ביבי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף הקטרי אשר אמר פלדשטיין לשקול על גנזיו, ואת פרשת לשקול על גנזיו, ואת פרשת בגס בני, השמפניה והסיגרים, ואת פצ'גן כתב עיתון הבילד, אשר ניתן לו להראות את ידו, להגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך ולבקש מלפניו להשיג בקשת חנינה מאת הנשיא בוז'י הלמך. יום השלישי ותלבש אל מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית הלבן, והמלך אדום הראש יושב על כיסא מלכותו בבית הלבן נוכח פתח הבית, ויהי חירות המלך את יעל איוונקה עומדת בחצר, נעשה אכן בעיניו, ויושת המלך ליעל את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב יעל ותיגע בראש השרביט, ואומר לה המלך, מה לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר יעל, אם על המלך טוב יטוס המלך אל כנסת ישראל וידרוש מבוני חנינה לביבי ולשכתו. המלך מהרו לעשות את דבר יעל, ויבוא המלך אל הכנסת ויעש כדבר יעל. ואומר המלך ליעל ביום השני, מה שאלתך יעל איוונקה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען יעל המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. כי נחטפנו ונמכרנו אני ועמי למנהרות בעזה להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו איך הרשתי, כי אין הצער שובר בנזק המלך. ויאמר המלך ויאמר ליעל המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. חבר'ה, פה יש לנו מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר יעל, איש צר ואויב סנוואר הרעה הזה, והמלך קם בחמתו ושב מגינת הביתן אל בית הלבן, ויאמר לביבי לכבוש את פילדלפי ולהרוס את רפיח, והחמאסים המזיקים יצאו דחופים, וסנוואר נפל מת על הכורסה אשר הכין לו, ויחזירו את החטופים, ובכיכר קפלן צהלה ושמחה. צף יעל ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו, ותאבק ותתחנן לו להעביר את רעת חמינאי השיעי ואת תוכניתו הגרעינית אשר חשב להפיל על היהודים. ותאמר, אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את כל החטופים ולהפציץ את כל הצנטריפוגות, כי איככה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך ליעל המלכה ולביבי היהודי, הנה נתתי טילים ופצצות ליהודים, ואשלח רכבי D9 ורכש לימחים, ו-D9 לרב זרביב לזרבב את עזה, ואתה החמקנים עם הפצצות, במגינה הזאת עם הפצצות הענקים יצאו מבועלים ודחופים מדבר המלך, והפצצה והנחתה בטרן הבירה
ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב, ברזל והרב ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובתיראן הבירה, הרגו היהודים והבן. בנשימה אחת. 500 איש, ואת סולמני דתה, ואת כעני, ואת חגיזתה, ואת פורדתה, ואת נסרללתה, ואת סמכנייתה, ואת קננייתה, ואת בקריתתה, ואת קזמיתה, ואת סינואריתה. 10 המעדנים והמפקדים הרגו, ובבי בערבית. ביום ההוא בא מספר ההרוגים בהפגנות בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך בטהרן הבירה הרגו משמרות המהפכה והבית 30,000 איש, ובשאר מדינות מה עשו? ומה השאלה? צריך להשמיד את חמינאי ומלכותו ייתן המלך לרזה טוב ממנו. ויאמר ביבי אם על המלך טוב יינתן גם מחר למפציצים אשר בנושאת המטוסים לעשות כדת היום ועת 10 בני העוולה יתלו על העץ. ויאמר המלך לעשות כן המטוסים הצוללות והמשחטות, המטוסים הצוללות המשחטות יצאו דחופים מדבר המלך אדום הראש, והעיר טהרן נבוכה, ויעשה המלך אדום הראש מס על השמפניה, ויכבוש את ונצואלה וגרינלנד אשר באיי הים, וכל מעשה תוקפנותו הפכפכנותו וגבורתו ופרשת גדולת ביבי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למקבלי פרס ונובל, כי ביבי היהודי משנה למלך אדום הראש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, ונואם ודורש טוב לקהלו ודובר שלום לכל זרעו. ברוכה אחריסה. בואו נעשה את הברכה האחרונה. הברכה האחרונה היא ככה: ברוך אתה אדוני שם אלוהינו מלך העולם האל, הרב את ריבנו ודן את דיננו ונוקם את נקמתנו ומשלם גמול לכל בנפשנו ונפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני שם האל הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. אמן. חג שמח.